איגרת פולוס אל הגלטים. פרק א'. מת פולוס, שליח שאינו מטעם בני אדם, אף לא נתמנה על ידי אדם, אלא על ידי ישוע המשיח ואלוהים האב שהקימו מן המתים, ומאת כל האחים אשר איתי, אל קהילות גלטיה. חסד לכם ושלום, מאת האלוהים אבינו ומאת אדוננו, ישוע המשיח, שנתן את עצמו על חטאינו, כדי לחלצנו מן העולם הרע הזה, כרצון אלוהים אבינו. לאלוהים הכבוד לעולמי עולמים. אמן. מתפלא אני שכל כך מהר אתם שרים ממי שקרא אתכם בחסד המשיח, ועוברים אל בשורה אחרת, ואין אחרת, אלא שיש כמה אנשים המבלבלים אתכם, וחפצים לעוות את בשורת המשיח. אך אם מישהו, אפילו אנחנו, או מלאך מן השמיים, יבשר לכם בשורה שונה מזו שבישרנו לכם, חרם יהיה. אני חוזר ואומר מה שאמרנו קודם לכן. אם מישהו ישמיע לכם בשורה שונה מזו שקיבלתם, חרם יהיה. האם אל בני אדם אני מתרצה כעת, או אל אלוהים? האם משתדל אני למצוא חן בעיני בני אדם? אילו עדיין השתדלתי למצוא חן בעיני בני אדם, לא הייתי עבד המשיח. הרי אני מודיע לכם, אחי, כי הבשורה שבישרתי אינה לפי מחשבת אדם, שכן לא קיבלתיה מאדם, אף לא לימדוני אותה, אלא קיבלתיה בהתגלות של ישוע המשיח. הרי שמעתם על התנהגותי בעבר ביהדות, שרדפתי נמרצות את קהילת אלוהים, ועשיתי בה שמות, והתעליתי ביהדות על רבים מבני גילי אשר בעמי, משום קנאתי היתרה למסורות אבותיי. אבל כאשר אלוהים שהקדישני מרחם אמי, וקראני בחסדו, רצה לגלות לי את בנו, כדי שאבשרנו בגויים, לא נועצתי אז עם בשר ודם. גם לא עליתי לירושלים, אל מי שהיו שליחים לפניי, אלא יצאתי לערב, ואחר כך חזרתי לדמשק. לאחר ככלות 3 שנים, עליתי לירושלים לראות את קיפה, ושהיתי אצלו 15 ימים. שליח אחר לא ראיתי, אלא את יעקב, אחי אדוננו. ואשר לדברים שאני כותב עליכם, אלוהים עד שאינני משקר. אחרי כן, באתי אל גלילות סוריה וקיליקיה, אבל לא הייתי מוכר באופן אישי לקהילות המשיח אשר ביהודה. הם רק שמעו כי האיש אשר עדף אותנו בעבר, מטיף עכשיו את האמונה שבעבר עשה בה שמות, והיללו את אלוהים בעבורי. פרק ב'. אחרי 14 שנים, עליתי שוב לירושלים יחד עם ברנבה, וגם את טיטוס לקחתי איתי. עליתי לשם על פי התגלות שקיבלתי, והצגתי לפניהם את הבשורה שאני מבשר בגויים. הצגתיה בפגישה מיוחדת לפני החשובים שבהם, כדי שלא לשווא יהיה המרוץ אשר רצתי ואשר אני רץ. אפילו טיטוס, שהיה איתי, על אף היותו יווני, לא הוכרח לאימול, בגלל אותם אחי שקר שהסתננו בחשאי כדי לבלוש אחרי החירות שיש לנו במשיח ישוע. כל כוונתם הייתה לשעבד אותנו, אך לא נכנענו להם אפילו לרגע, וזאת למען תעמוד בקרבכם אמת הבשורה. ברם, האנשים הנחשבים לחשובים, בעיניי לא קובע מה היה מעמדם אז, שהרי אלוהים אינו נושא פני איש, לא הוסיפו לי דבר, אדרבה. הם הכירו שבידי הופקדה הבשורה אשר לערלים, כשם שבידי פטרוס הופקדה הבשורה אשר לנימולים. הרי מי שעורר את פטרוס לשליחות אל הנימולים, גם עורר אותי אל הגויים. וכאשר יעקב, קיפה ויוחנן, הנחשבים לעמודי תווך, הכירו בחסד שניתן לי, הם הושיטו לי ולברנבה את יד ימינם לעוד שיתוף, שאנו נלך לגויים, והם לנימולים, ובלבד שנזכור את העניים, ואכן את זאת
שקדתי לעשות. כשבא קיפה לאנטיוכיה, התייצבתי נגדו מפני שנמצא בו דבר אשמה. בטרם באו כמה אנשים מאת יעקב, הוא סעד יחד עם הגויים. אבל כאשר באו, נסוג מהם בגלל פחדו מן הנימולים, וגם יתר היהודים התכחשו עמו, עד שאפילו ברנבא נגרר אחריהם בהתכחשותם. בראותי כי הם סוטים מאמת הבשורה, אמרתי לחיפה לעיני כל הנוכחים, אם אתה היהודי מתנהג כגוי ולא כיהודי, מדוע תאלץ את הגויים לחיות כיהודים? אנו יהודים בני יהודים, לא אנשים חטאים מן הגויים, וכיוון שיודעים אנו כי האדם אינו נצדק מתוך מעשה התורה, אלא על ידי אמונת המשיח ישוע, האמנו גם אנחנו במשיח ישוע, למען נצדק מתוך אמונת המשיח, ולא מתוך מעשה התורה. שכן, מתוך מעשה התורה לא יוצדק כל בשר. אבל אם בשעה שאנחנו מבקשים להיצדק במשיח, יימצא שגם אנחנו אנשים חוטאים, האם נובע מזה שהמשיח משרת לחטא? חס וחלילה. שהרי, אם אני בונה שוב את מה שהרסתי, בכך אני מעיד על עצמי שאני עבריין. אני מתי לגבי התורה בגלל התורה, כדי שאחיה לאלוהים. עם המשיח נצלבתי, ולא עוד אני חי, אלא המשיח חי בי. החיים שאני חי עכשיו בבשר, אני חי אותם באמונת בן האלוהים, אשר אהבני ומסר עצמו בעדי. אינני מבטל את חסד אלוהים. אלו, אם אפשר להיצדק על ידי התורה, אזי המשיח מת לשווא. פרק ג' הוי גלתים כסילים, מי אחז את עיניכם לאחר שישוע המשיח תואר צלוב לנגד עיניכם? דבר אחד אני רוצה שתודיוני. האם בגלל מעשה התורה קיבלתם את הרוח? או בגלל שמיעה לאמונה? האם כסילים אתם כל כך? האם לאחר שהתחלתם ברוח, תגיעו כעת לשלמות על ידי הבשר? האם לשווא התנסיתם בדברים רבים כל כך? האומנם לשווא? המאציל עליכם את הרוח, ועושה בקרבכם נפלאות, האם הוא עושה זאת בגלל מעשה התורה, או בגלל שמיעה לאמונה? כמו שאברהם מאמין באלוהים, ונחשבה לו צדקה. ובכן, דעו כי בני האמונה הם בני אברהם. והכתוב בידו מראש שאלוהים יצדיק את הגויים על ידי אמונה, הקדים לבשר לאברהם, ונברכו בך כל הגויים. מכאן שהמחזיקים באמונה מבורכים יחד עם אברהם המאמין. הנשענים על מעשה התורה נתונים תחת כללה, שהרי כתוב, ארור, כל מי שלא יקים את כל הדברים הכתובים בספר התורה לעשות אותם. דבר ברור הוא שאיש לא יוצדק לפני אלוהים על ידי התורה, שכן צדיק באמונתו יחיה. והתורה איננה נזקקת לאמונה, אלא שיעשה האדם את דבריה וחי בהם. המשיח פדה אותנו מקללת התורה בכך שהיה לי כללה בעדינו. שכן הכתוב אומר, קללת אלוהים מתלוי. כדי שבישוע המשיח תגיע ברכת אברהם אל הגויים, למען ננחל על ידי האמונה את הרוח המובטחת. אחי, אדבר מנקודת ראות אנושית. אפילו צוואה של אדם, לאחר שקיבלה תוקף, איש אינו יכול לבטלה או להוסיף עליה. והנה, ההבטחות נאמרו לאברהם ולזרעו. לא נאמר לזרעך, כמו על הרבים, אלא לזרעך, כמו על יחיד, והוא המשיח. הריני אומר זאת, את הברית אשר קראת אלוהים מקדם, התורה שניתנה אחרי 430 שנה, לא תוכל להפר אותה ולבטל את ההבטחה. שהרי אם הנחלה היא מן התורה, אזי איננה מבוססת עוד על ההבטחה. אבל בהבטחה, העניק אלוהים לאברהם
את הנחלה. אם כן, לשם התורה, היא נוספה בגלל העבירות, עד כי יבוא הזרע אשר לא מכוון את ההבטחה. התורה נמסרה באמצעות מלאכים בידי מתווך. המתווך איננו של אחד, ואלוהים הוא אחד. האם מכאן שהתורה נוגדת את הבטחות אלוהים? חלילה, שכן אילו ניתנה תורה שביכולתה לתת חיים, כי אז באמת היה אפשר להיצדק על ידי התורה. אבל המקרא הסגיר את הכל ביד החטא, כדי שעל סמך אמונת ישוע המשיח תינתן ההבטחה למאמינים. לפני בוא האמונה נשמרנו תחת יד התורה, כלואים היינו לקראת האמונה העתידה להיגלות. לפיכך הייתה התורה אומנת המדריכה אותנו אל המשיח, למען נוצדק על ידי אמונה. אבל לאחר בוא האמונה איננו נתונים עוד למרות האומנת. כולכם בנים לאלוהים על ידי האמונה במשיח ישוע. כי כולכם אשר נטבלתם למשיח, לבשתם את המשיח. אין יהודי אף לא גוי, אין עבד אף לא בן חורין, לא זכר אף לא נקבה, משום שכולכם אחד במשיח ישוע. ואם אתם שייכים למשיח, אזי זרע אברהם אתם, ויורשים על פי ההבטחה. פרק ד' הריני אומר זאת, כל עוד היורש, קטין, אינו שונה מעבד, אף כי הוא אדון כל הנחלה. ואולם, הוא נתון למרות אפיטרופסים ופקידי בית עד למועד שקבע אביו. כן גם אנחנו, בעת היותנו קטינים, היינו משועבדים ליסודות העולם. אבל כאשר מלאה העת, שלח אלוהים את בנו, ילוד אישה, בכפוף לתורה, לפדות את הכפופים לתורה כדי שנקבל מעמד הבנים. וכיוון שאתם בנים, אלוהים נתן בלבבכם את רוח בנו הקוראת אבא, אבינו. לפיכך, אינך עבד עוד, כי אם בן. ואם בן, אזי גם יורש מטעם אלוהים. בעבר, בעת שלא ידעתם את אלוהים, עבדתם את מי שבמהותם אינם אלוהים. אבל כעת, כשאתם יודעים את אלוהים, או ליתר דיוק, כשאתם מוכרים לאלוהים, כיצד זה חוזרים אתם ליסודות החלשים והעלובים שברצונכם לעובדה מחדש? הנה, אתם מכבדים ימים וחודשים, מועדים ושנים. חוששני כי לשווא עמלתי בכם. היו כמוני, כי גם אני נהייתי כמוכם. אחי, אני מבקש מכם, לא עשיתם לי שום רע. אתם יודעים שבנסיבות של מחלה בגופי בישרתי לכם את הבשורה בתחילה, ולא בחלתם בניסיון שבא עליכם בשל גופי, אף לא אגבתם בבוז, אלא קיבלתם אותי כמלאך אלוהים, כמשיח ישוע. אם כן, איפה חדוותכם אתה? הרי אני מעיד עליכם שאילו יכולתם, הייתם מנקרים את עיניכם כדי לתיתן לי. ואתה, האם הפכתי לכם לאויב ואומרי לכם את האמת? האנשים הללו מקנאים לכם שלא לטובה. רצונם להרחיק אתכם כדי שאתם תקנאו להם. טוב הדבר אם תמיד מקנאים לטובה, ולא רק שאני שואץ לכם. ילדיי, שוב אני נתון בחבלי לידה עליכם, עד אשר יכון המשיח בכם. רצוני להיות עמכם עכשיו, ולשנות את נימת קולי, שכן אני נבוך בנוגע עליכם. אמרו לי, אתם הרוצים להיות כפופים לתורה, אינכם שומעים את התורה? הלא כתוב שלאברהם היו שני בנים, האחד מנעמה, והשני מהאישה החופשייה. אך בן נעמה נולד לפי הבשר, ואילו בן החופשייה על פי ההבטחה. הדברים האלה הם משל לשתי הבריתות. האחת מהר סיני, היולדת לעבדות,
והיא הגר. הגר מסמלת את הר סיני שבערב, ומקבילה לירושלים של ימינו, כי היא בעבדות עם בניה. אבל ירושלים של מעלה, בת חורין היא, והיא אם לנו, שהרי כתוב, רני הקרה לא ילדה, פצחי רינה וצהלי לא חלה, כי רבים בני שוממה מבני בעולה. ואתם אחי, אתם בני ההבטחה כיצחק, וכשם שאז רדף הבן שנולד לפי הבשר את הבן שנולד לפי הרוח, כן גם עכשיו. אבל מה אומר הכתוב? גרש האמה ואת בנה, כי לא יירש בן האמה עם בן החופשייה. לפיכך אחי, אין אנו בני האמה, אלא בני החופשייה. פרק ה' המשיח שחרר אותנו אלי חירות. לכן, עמדו ואל תקנאו שוב לעול העבדות. אני, פולוס, אומר לכם, שאם תימולו, לא יועיל לכם המשיח. אני חוזר ומעיד בכל איש אשר ימול, כי חובה עליו לשמור את כל התורה. נותקתם מן המשיח, אתם המבקשים להיצדק בתורה, נשמטתם מן החסד. הרי אנחנו, ברוח, על יסוד אמונה, מייחלים להצדקתנו המקובה, שכן במשיח ישוע אין חשיבות לא למילה ולא לאורלה, אלא לאמונה הפועלת בדרך אהבה. מרוצתכם הייתה טובה, מי הניע אתכם מלציית לאמת? ביטוי זה אינו מעט הקורא אתכם, מעט שאור מחמיץ את כל הבצק. אני בוטח באדון בנוגע עליכם, שלא תעלה על לבכם שום מחשבה זרה, ומי שאוכר אתכם יישא את אבונו, יהיה האיש מי שיהיה. ואני אחי, אם אני עדיין מטיף בעד המילה, מדוע זה מוסיפים לרדוף אותי? אילו התפתי כך, היה מתבטל מכשול הצלב. מי ייתן ויקרתו המתאים אתכם? אחי, לחירות נקראתם, רק שלא תהיה החירות אמצעי בידי הבשר, אלא שרתו איש את רעהו באהבה. הרי כל התורה כלולה במאמר אחד, ואהבת לרעך כמוך. אך אם אתם נושכים וטורפים זה את זה, כי אז תשמדו איש בידי רעהו. אומר אני לכם, תתהלכו בדרך הרוח, ולא תמלאו את אהבות הבשר. כי הבשר מתהווה למה שבניגוד לרוח, והרוח מתנגדת לבשר. שניהם מתנגדים זה לזה, ולכן אינכם יכולים לעשות את מה שברצונכם. אבל אם הרוח מנהיגה אתכם, אזי אינכם כפופים לתורה. מעשי הבשר גלויים, ואלה הם ניוף, וזנות, טומאה, זימה, עבודת אלילים, כישוף, שנאה, מדון, צרות עין, כעס, מריבה, מחלוקות, כיתות, קנאה, שחרות, הוללות וכדומה. אומר אני לכם מראש מה שכבר אמרתי, עושי מעשים כאלה לא ירשו את מלכות האלוהים. לעומת זאת, פרי הרוח הוא אהבה, שמחה, שלום, אורך רוח, נדיבות, טוב לב, נאמנות, ענווה, ריסון עצמי. על מידות כאלה אין התורה חלה. האנשים השייכים למשיח צלבו את בשרם עם תשוקותיו ותאוותיו. אם חיינו מן הרוח, הבה גם נתהלך על פי הרוח. אל נהיה שואפי כבוד שווא, המתגרים ומקנאים איש ברעהו. פרק ו. אחי, אם ייכשל איש מכם באיזו עבירה, אתם, האנשים הרוחניים, תקימו אותו ברוח של ענווה, ויזהר שלא תבוא גם אתה לידי ניסיון.
צאו איש את מאמסת רעהו, ובכך תקיימו את תורת המשיח. אם אדם חושב את עצמו למשהו בעוד שאינו כלום, הרי הוא משלה את עצמו. יבחן כל אחד את מעשיו, ואז הסיבה לתהילתו תהיה בו עצמו, בלי תלות בזולת. שכן, כל אחד יישא את הנטל שלו. מי שלומד את דבר אלוהים, צריך לשתף בכל הדברים הטובים את מי שמלמד אותו. אל תטעו, באלוהים אין להטל, כי מה שאדם זורע, את זאת גם יקצור. מי שזורע בשדה בשרו, מן הבשר יקצור כליון, אבל הזורע בשדה הרוח, מן הרוח יקצור חיי עולם. אל נערפו ידינו מעשות טוב, בבוא העת נקצור, אם לא נרפה. לכן, בעוד יש לנו הזדמנות, נגמול טוב לכל אדם, ובייחוד לבני אמונתנו. ראו באילו אותיות גדולות כתבתי עליכם במו ידי. האנשים החפצים להתהדר בבשר מכריחים אתכם לאימול, רק כדי שלא ירדפו על צלב המשיח. הרי אפילו הנימולים עצמם אינם שומרים את התורה, אבל לא רוצים הם שתימולו למען יתעללו בבשרכם. ואני, חלילה לי מיתעלל, בלתי עם בצלב אדוננו ישוע המשיח, שבאמצעותו העולם צלוב לי ואני צלוב לעולם. כי לא המילה חשובה, אף לא האורלה, אלא בריאה חדשה. כל הנוהגים לפי כלל זה, שלום ורחמים עליהם ועל ישראל השייכים לאלוהים. מעתה ואילך, אל נא יוגיני איש, שכן את צלקות ישוע אני נושא בגופי. אחי, חסד אדוננו ישוע המשיח, עם רוחכם. אמן.